קורה חברים? עכשיו נתחיל רגע לשחק בעולם הכיף. היה לי בערוץ הקודם 54 עוקבים. אם אתם יכולים להגיד בבקשה בבקשה תנו לי יותר לפחות היום בא לי לפחות 3 עוקבים. מישהו יכול לתת לי בבקשה בינתיים. בוא נשאל אנשים אם הם נותנים לי כסף, כי זה לא המשתמש הטוב שלי, זה המשתמש הכי גרוע אצלי. המשתמש הטוב שלי, אני אראה לכם, אני אשלח לכם תמונה בעולם אחר. בואו נחפש אנשים שנותנים לי כסף. יופי, בוא נראה מי ייתן. לא נותן. טוב, אז זה היה החלטה מכאן. מה שאתה מחר כסף? כל אחד לא רוצה לתת לי רובקס, אין לי לא רובקס, אבל נכתוב לו על השם פה איתנו שום צוקר. אני בוא נצא את המשחק אחר. איזה אנשים. תגידו בתגובות איזה משחקים בא לכם שאני אשחק. עכשיו בוא נשחק ותגידו לי בתגובות אם אתם רוצים אני אעשה אתכם בחברים. מאשר כל בן אדם. זה המשתמש האמיתי שלי. אתם רואים? זה המשתמש האמיתי. ואם בא לכם שאני אעשה סרטון איך לקבל דברים בחינם, תגידו לי. ולמי שיש מרתח ויש לי דברים מטורפים, אם אפשר שייתן לי. בוא נראה. מה אנחנו נצחק? תראו לי בתגובות משחק שאתם אוהבים מאוד נעשה עכשיו. בוא נשחק, זה לא אמיתי, בוא ניכנס לזה, זה לא אמיתי. בוא נראה מה זה המשחק הלא אמיתי הזה. אני מהיר, אני בטירה. נשים כאילו סמתי. לא יודע מה. אני מפתיע, לא תעשה.
No. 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 Va bene, sapete? Poi andiamo a no, non so che tipo lo dominante lo dominante avrebbe essere allora non so cosa ma cosa no aspetta ecco comincia ecco comincia vamos chutando vamos aspetta chissà già comincia a cominciare ah zombie oh zombie ah que você tava sabendo mas que ficou bom ora na legal